אוקיי, אבל תחזרי קצת ישר יותר רחוק. כן. ישר רוצה, כן. סיבוב, בסדר. אוקיי, מעולה. אני לא זז, תנסי להגיע אליי עם סיבוב קטן. נכון, לא לעזוב את המשות. כן, אבל בלי לעזוב את המשות. עכשיו תשעני חזק שמאלה, תשעני. יופי, ולא משות באוויר אבל. עוד פעם. באוויר תתהפכי, חזק שמאלה, חזק עוד פעם, חזק. חזק. טוב, הזרם לקח אותך צעד, אבל לא נורא. חזק. להישען אל הגל. מעולה. יופי, יופי, מדהימה את. איו, יד ימין יותר קרוב לכף קצת, את מחזיקה את המשות נורא קרוב בידיים. יד ימין יותר ימינה. הופה, יופי, אליי, להתיישר, להתיישר. כי את מחזיקה את המשות לא נכון. מחזיקה את המשות קרוב מדי בידיים. זהו, אוקיי, עכשיו להתיישר אליי. יופי, מול הגל, חזק. הופה! מעולה. חזק מול הגל, יופי. איזה נכון, אבל